בחולון הוצטו שני צמיגים, ובתל אביב נדקר פועל ערבי מרמלה. רשימת כהנה חי טרם הציג... לילה רביעי של מהומות בבת ים והמשטרה שינתה הפעם את הטקטיקה. בתשע בערב התכנסו המפגינים כרגיל בצומת הרחובות בלפור ויוספטל. המשטרה לא נראתה במקום. לפתע החלו בלשים בלבוש אזרחי לעצור מסיתים מקרב הקהל. שנעצרו המסיתים נעלמו מיד השוטרים. כוחות המשטרה הגדולים נותרו הרחק מן המהומות. גם הפעם המתפרעים הם ברובם צעירים, אבל אמש נראה כי הם היו ללא הנהגה. כך במשך שעות עמדו בצומת, ומדי פעם קראו קריאות או הציקו למכוניות שנקלעו למקום. עם זאת התנועה לא נחסמה לחלוטין. נראה כי בהיעדר כוחות משטרה גדולים לא מצאו המתפרעים כתובת לפרוק עליה את זעמה. כך לאחר חצות התמעט מספרם עד שהתפזרו לחלוטין במהלך הלילה. תודה לברכה. בתגובה ספונטנית של הלם וזעם שהתפרצו כלפי פועלים ערבים שהיו בעיר. בזה אחר זה הגיעו לתחנת המשטרה ערבים שהמון קילה בהם את זעמו. לעיר הגיעו תגבורות של משטרה ומשמר הגבול שעמלו קשות במרדפים ברחבי העיר אחרי המסיתים והמתפרעים בניסיון להרגיע את הרוחות. בלילה של יום שני החלו ההתקלויות, וביום שלישי הגיעו כבר אלפים לרחובות. רחוב בלפור, בצמתים של הרצל ויוספטל, התגודדו כ10,000 מפגינים שקראו קריאות מוות לערבים. כוחות משטרה ומשמר הגבול ניסו שוב ושוב לפזר את ההתקלויות, ללא הצלחה יתרה כשהם מפעילים כוח מוגבל. כ-20 אנשים נפצעו, 100 נעצרו. בת ים החלה לתפוס מקום בכותרות הראשיות של העיתונים. עת עת החלו אישי ציבור לקרוא להרגעת הרוחות. העיר, מוקת האבל והפחד, היוותה קרקע פוריה למסיתים, וגם קרבתן של הבחירות הממשמשות ובאות לא תרמה להרגעת הרוחות. לבסוף עזבה המשטרה את המקום, ועת עת התפזרו התושבים לבתיהם. בבוקר שלמחרת ליקקה העיר את פצעיה. המפגינים צברו כוחות לקראת הלילה. פחי האשפה השרופים ואלפי הקרוזים היו עדות אילמת למה שהתרחש כאן בליל אמש. הגלעד שהוקם באופן ספונטני במקום בו נרצחה אלנה רפ, זיכרונה לברכה, הפך מוקד עלייה לרגל של התושבים. בערב נערכו המשטרה ומשמר הגבול בכוחות גדולים בצומת הרחובות בלפור ויוספטל כדי לקדם את פני ההמונים שלא איחרו להגיע. הקהל הורכב הפעם ברובו מצעירים ובני נוער שלא הסתירו כי מדובר מבחינתם בחגיגה. לאחר התראות חוזרות ונשנות כי ההתקהלות אינה חוקית וכי היא מפריעה לסדר ולזרימת התנועה בעיר, החלה המשטרה לפזר את ההתקהלות. הפעם הופעלו פרשים וזרנו כמים. כ-150 מתפרעים נעצרו, ביניהם עבריינים רבים שהמשטרה חיפשה זמן רב. חזיזים, בקבוקי זכוכית, אבנים וביצים הושלכו מהמרפסות על השוטרים. בנס לא נגרם אסון. בסמוך לשעה 2 לפנות בוקר החלה צעדה המונית בכיוון תחנת המשטרה. ההמונים צרו על המשטרה בדרישה לשחרר את העצירים. בשלב הזה הסירה המשטרה את הכפפות ופיזרה בכוח את המפגינים. ביום חמישי הייתה תמונה שונה לגמרי. המתקהלים היו בעיקר ילדים ונערים שחסמו את צומת הרחובות בלפור ויוספטל וגרמו לפקקי תנועה כבדים במרכז העיר. למקום הגיעו גם בני נוער מערים אחרות שבאו לראות קצת אקשן בת ימי לדבריהם. המשטרה לא נראתה בשטח. על הגגות עמדו צלמים שטרו אחר המסיתים. בלשים סמויים שנעו בקרב הקהל עצרו את המסיתים תוך עימות עם הקהל שהקיף אותם וניסה לשחרר את העצורים.
9 אנשים בלבד נעצרו, וסמוך לאחר חצות התפזרו אט אט הצעירים לבתיהם. אתמול אחר הצהריים נערכה עצרת לזכרה של אלנה רפ, זיכרונה לברכה, באמפיתיאטרון בבת ים. את העצרת יזם אביה של המנוחה, זאב רפ, אשר קרא לקהל קודם העצרת ברעיון ששודר במטב לנהוג במהלכה איפוק. העצרת עברה בשקט יחסי. בתחילה נדמה היה כי זה לא הקהל של ההפגנות ההמוניות. ולמד מהרה הגיעו למקום צעירים וקבוצות שהחלו לקרוא בסיסמאות מוות לערבים. בתחילה ניסה ראש העיר רות קינמון להרגיע את הרוחות, אולם מי שנענה בקריאות בוז שינה טון והקהל שב והיה לצידו. אבל אני לא עמדתי מאחורי הדברים האלה, ואני צידדתי בתושביי שהפגינו את זעמם כנגד המקרה. זאב רב ביקש למען כבוד ביתו כי פסקו קריאות מוות לערבים, וכי כל דרישתו היא שלא יותר לפועלים מהשטחים להיכנס לתחומי הקו הירוק. רבותיי, אנחנו לא רוצים מוות, אנחנו רוצים ביטחון. מוות זה לא המטרה, רבותיי. אז בבקשה, בבקשה, אנחנו לא מבקשים מוות. אנחנו סך הכל, מה אנחנו רוצים? לילדים קטנים ביטחון, רבותיי. בשביל מה לצעוק מוות? זה נורא מכוער. העצרת נסתיימה ליד הגלעד שהוקם על ידי התושבים במקום מרצחה של אלנה רפ, זיכרונה לברכה.